אחרי שתמך בכל רם בחקירה של צה"ל ושל מדינת ישראל בבית הדין בהאג, פעלו חברי הכנסת בישראל להדיח את חבר הכנסת עופר כסיף. לצורך המהלך הפרלמנטרי הזה צריך להשיג 90 הצבעות בעד. אמש לקראת 8 בערב נערכה הצבעה בכנסת, 85 ח"כים תמכו, 11 ח"כים, 10 מהסיעות הערביות ואחד גלעד קריב מהעבודה התנגדו למהלך, אבל מי שבעצם מנעו את ההדחה של עופר כסיף הם אותם אלה שנמנעו, יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד וכמה מחברי מפלגתו, בהם מאיר כהן, רם בן ברק ויואב סגלוביץ' ועוד נמנעו. עוד מנעו את הדחתו של כסיף, השרים בני גנץ וגדי אייזנקוט, חברי הקבינט המצומצם, עם חברי מפלגתם, ביניהם אלון שוסטר, תושב העוטף. שלום, יערה שפירה. שלום, ערב טוב. נהנית בכנסת אתמול. תמיד נהנית בכנסת. כן. ספציפית אתמול, תראי, אני חושבת שאת מציירת נכון כאן, את ההבדלים בין שני סוגי המתנגדים להדחתו של עופר כסיף. יש סוג אחד, באמת חברי המפלגות הערביות, למשל, שאומרים, אנחנו בסדר עם האמירות האלה. אוקיי. הסוג השני והיותר מעניין הוא באמת חברי יש עתיד, חלק מחברי המחנה הממלכתי, כאלה שאמרו, אנחנו סולדים מהאמירות של עופר כסיף, אבל אם נתמוך בהדחה שלו, מה שיקרה זה שהכנסת תדיח אותו, ואז בגץ יבטל את זה, וכל הסיבוב הזה ישמש בשביל שוב להטיל רפש במערכת המשפט שהפכה החלטה של הכנסת. יגידו אותם חברים... איך הם יודעים שבגץ היה מונע את הדחתו? מכיוון שהאמת היא שאם אנחנו מסתכלות על נוסח החוק היבש, עופר כסיף לא עומד בעילה, באמת, של ההדחה שלו. העילה של ההדחה שלו מוגדרת באופן... העילה של ההדחה שלו מוגדרת באופן מאוד מצומצם. תמיכה במאבק מזויה נגד מדינת ישראל, זה לא כולל גילויי סולידריות או הבעת סימפתיה, והאמת שאם זה היה עומד למבחן משפטי חד, בג"ץ כנראה היה נאלץ לומר, טוב, לא נעים לי לומר, לא עומד. מזמן למדנו שמשפט זה לא מתמטיקה, ראינו שעל אותה עבירה אפשר לקבל 7 חודשים, או 7 שנים. זה נכון. משפט זה לא מתמטיקה. אבל נוסח החוק הוא נתון, נוסח החוק נתון לפרשנות. הוא באמת כזה בוא נשמע שיהיה רצף. מאוד קשה בוא נשמע לפרשנות. חשבתי, רגע, רק שנייה, סליחה. גם אולי חשבתי שהם יגידו שבגלל שהם תומכים בדמוקרטיה וחופש הדיבור הם עושים את זה. זה לא הנימוק שם. זה לא הנימוק. אז פתאום נזכרתי שהם לא מתראיינים אצל עיתונאים שמעצבנים אותם. הנימוק של חבר הכנסת גלעד קריב הוא כמו שאת אומרת. דמוקרטיה וחופש הדיבור, ולכן הוא באמת התנגד יחד עם חבר הכנסת הערבי. אז בוא נשמע קצת, בוא נראה מה שנקרא, החבר'ה היקרים שלי הלכו מהמיטב של עופר כסיף, הנה. כך מצדיקים הימין הכהנאי ושותפיו את הקטל וההרס בעזה. עושים להם רציונליזציה ומנרמלים אותם. לא יעזרו השקרים ולא תעזור הדמוניזציה. יש פה לגיטימציה לבדיקה של זה תהיה התוצאה אשר תהיה. אנחנו מהיום הראשון היינו נגד המלחמה. הפנייה הזאת, בסופו של דבר, מטרתה היא להוביל להפסקת שפיכות הדמים. I'm doing what I see that is the best for Israel. It is legitimate, not to say necessary, to investigate what's going on there. If there's one, if there are crimes, which kind, what kind of crimes, including genocide. את הכהנאים מניעה אך ורק משנתם הפסיכוטית. לא ביטחון ישראל, אלא קניית ארץ ישראל באיסורים, כפי שהם אמרו. לא תיכנס, אה, לא נגעתי בך. לא נגעתי בך, אתה נצמדת. פעם אחרונה שאתה נצמד אליי. אתה נגעתי? נתת לי מכה לפרצוף? נתת לי מכה לפרצוף? אתה נוגע בחבר הכנסת? מי אתה בכלל? נוגע בחבר הכנסת? מי אתה בכלל? רצח עם או לא רצח עם, בריון גדול הוא כן. זה, אני מקווה שעל זה יש קונצנזוס. שוב, גם יאיר לפיד לא היה יושב כאן באולפן, היה אומר לך, האמירות האלה הן גועל נפש וכסיף לא צריך להיות חבר כנסת. הוא יגיד, זאת לא הדרך. הדרך היא הסרת החסינות שלו, יהיה אפשר לעשות את זה, יהיה אפשר להביא אותו, יש נגדו הליך פלילי שמתנהל, וזאת הדרך לסלק אותו, לא בהליך שאנחנו יודעים שממילא ייפסל בבגץ, ואז יחזיר אותנו לכל מיני דיוני רפורמה משפטית, ובכלל הוא יזיק לעופר כסיף. הוויכוח כאן הוא מין ויכוח מטה כזה על השאלה, איך לעשות את זה, האם זה מחזיר אותנו לוויכוחי הרפורמה המשפטית. יש די קונצנזוס בשאלה האם כן או לא עופר כסיף ראוי להיות חבר כנסת. התשובה של רוב חברי הכנסת היא לא.
ודרך אגב, אני... נראה לי שזה דיון פוליטי, פחות משפטי. לא, משפטי, אני... סליחה, מר קורב, אני סיקרתי את המערכת הפוליטית הרבה שנים, זה דיון פוליטי... גם. חכה שנייה, ברשותך. אני לא... יש פה אלמנט משפטי, זה ברור. אני אומרת, יאיר לפיד, וגנץ שלא תכנן להצביע ככה. נכון, יערה? מה זה לא תכנן? גנץ לא הגיע בכלל. לא הגיע, לא תכנן את המהלך הזה בצורה כזאת. זה נגרר לשם. רבים פה על פלח של דעת קהל. יש דעת קהל בישראל של ימין, מרכז, ויש דעת קהל אחרת. אני מניחה שגם רוב הציבור בשמאל סולד מהדברים של כסיף, ולא אוהב את ההצבעה הזאת. אבל יש פלח שצריך לקרוץ אליו. ושמה זה חונה. אני חושב שזה... לא בגלל איך בגץ יצביע ולא... אני חושבת שהם סופגים יותר מכפי שהם מקבלים. זה פלח מאוד קטן. הם לא תיארו לעצמם שיספגו כזה דבר. אתה היית צריך להגיד, אתה, בני גנץ, או כל אחד שלא מצביע, להגיד, זה לא עומד בעילה. לא להגיד, אני לא רוצה להצביע. הרי מישהו פה מדליף את הדבר הזה, אומר מאחורי הקלעים, לא רצו שיתקפו בעזרת זה את בגץ. דבר עברית. אם זה לא תופס... וזה לא מתאים. תהיה אגון ותגיד ביושר מה את הסיבה. תגיד שאתה עושה את זה כדי לשמור על בגץ, כדי ליהנות מכל העולמות, ואני אגיד לך יותר מזה. כסיף לא היה צריך להיות בכנסת. אז אתה כן מסכים שזה פוליטי. יפה. ודאי שאני מסכים שזה פוליטי, אבל אני אומר, במקום ללכת על העניין המשפטי עצמו, אמיתי, ולהגיד, לא על זה, זה לא עומד בדרישות הסעיף, אני לא מצביע. אז אתה אומר, אני לא מצביע, כי התקפו את בגץ. אני רוצה להצביע, אבל אני לא רוצה לעשות את הסיבוב הזה. אני אומר יותר מזה, אבל עופר כסיף לא היה צריך להיות בכנסת בגלל שיש סעיף על שלילת אופי היהודי של המדינה וחבירה לאויבים וכו', שלא מופיע בהדחת חבר כנסת, אבל כן מופיע בבחירה לכנסת. אבל פעם אחר פעם, וזה מה שבגץ הרי עשה, מכשיר את הנפסלים הרי... את רואה? את רואה, יערה, שזה לא מתמטיקה? שם הוא היה צריך... את רואה? את בן ארי פסלו. בפסילה של לפני הבחירות. כן, כן. יש כאלה שפוסלים אותם, ויש כאלה שלא פוסלים אותם. זה לא מתמטיקה. שואלת לעמדתי, צריך לתת לכולם להתמודד גם לאלה וגם לאלה, אבל זה לגמרי ויכוח אחר. מה שכן רציתי להוסיף כדי לחזק אותך, אפשר להגיד את זה על שני הצדדים, אם נחשוב טוב. גם בצד ימין של המפה הפוליטית, הרבה חברי כנסת, שדיברתי איתם אתמול בשיחות סגורות, אמרו, תקשיבי, אנחנו יודעים שזה לא עומד בעילה. אנחנו יודעים שזה מדרון חלקלק, וזה יכול להגיע גם לחברי כנסת חרדים, אבל נצביע בעד, כי ממילא ההחלטה לא שלנו היא של בית המשפט העליון, מקסימום הוא יפסול. ברור, לכן אני אומר, כל אחד משני הצדדים. אבל היא לא רק פוליטית, בכל הכבוד. בדיוק. היא גם ערכית. בדיוק. עופר כסיף, אזרח מדינת ישראל, מסכים, אומר את המילים רצח עם בהקשר של 7 באוקטובר. לכן הוא פסול. ואני חושבת שמי שמעז להגיד את המילים האלה, לא ראוי מבחינה ערכית ולא מפלפול משפטי, לקבל משכורת ממדינת ישראל כחבר כנסת. לא, אבל אין משמעות להליך המשפטי שקובע עילה כשחברי הכנסת נדרשים לשבת בהליך מעין שפטי. אנחנו מדברות בשפה אחרת בשלב הזה. אני לא מדברת על עילות. אני מדברת על ערכים, מוסר. קרה פה משהו גרנדיוזי ב7 באוקטובר. באו מחבלים רצחניים. אתמול ישב פה הבן יזהר ליפשיץ, איש שמאל בכל רמה חברה, ואם היית שומעת מה הוא אמר על אלה שתקפו, אז היית מצטמררת. למה? כי הוא התפקח. אני בטוחה. זה לא אומר שהוא לא מחפש שלום, והוא איש טוב ורוצה דברים וזה. יש התפקחות. אז אם אנחנו לא מתפקחים, אנחנו דנים בעילת הזה ובעילת הזה. כלומר, גם אם הם חושבים שאין עילה, היית רוצה שהם יצביעו בעד. אני לא רוצה שבמדינת ישראל אדם כזה יהיה חבר כנסת. והוא לא היה אמור להיות. אני לא יודעת איך צריך לעשות את זה, ובטח לא להסתתר מאחורי הבגץ, או להשוויץ לעשות איזו החלטה כזאת וחסרת משמעות. אני בן אדם שקורא למה שישראל עושה בעזה, אחרי שאנסו את הבנות שלנו, וטבחו, ושחטו, וחטפו, ויקרא לזה רצח עם, אז אני אומרת לך, זה מקומם אותי, זה הכל. זה מקומם את כולם? זה מקומם, אבל מדברים בעילת... עופר כסיף הוא לא חבר ולא אח, מסתבר. תהיה בדיוק, את יודעת מה? אני אין לי שום טענה לחברי הכנסת הערבים,
שהם נזהרים באירוע הזה מלהתבטא. זה מסוג אחר, זה אני יכולה להבין את הסולידריות עם העם שלהם וכו'. אבל אני יכולה להבין גם את מי שאומר, ההליך הוא חשוב, והשאלה אני לא יכולה להבין מי שאומר שזה רצח עם. זה חשוב. אין ספק שיש פה שיקולים פוליטיים ושיקולים משפטיים, יש פה מערך של שיקולים, ואני חושבת שמה שצריך להכריע את הכף זה השיקול הערכי. בסופו של דבר, איזה מסר אנחנו מעבירים פה? גם כלפי האויבים שלנו, גם פנימה, שאנחנו מכרסמים בתחושת הצדק שלנו, בצדקת הדרך שלנו, את יודעת, יש משפט שהוא לא יצא לי מהראש. משה דיין על קברו של רועי רוטברג, רב שץ נחל עוז ב-1956, מה הוא אמר? לא מהערבים בעזה נבקש את דמו של רועי, אלא מאיתנו. מאיתנו צריך לבוא הדבר הזה, ואני חושבת שזו החלטה שהיא חרפה, מעניין, לדעתי, הקצין לא שהתפטר באמן, כתב את הציטוט הזה במכתב התפטרות שלו. הכל עלינו ובאחריותנו, ואני חושבת שזו החלטה שהיא חרפה.